רחוב דוב הוז בליבה של קריית אונו הוותיקה. דוב הוז נולד לסרה אולברוך בשנת 1894 באורשה שברוסיה, היום בלרוס. 1906 עולה המשפחה ארצה, מתיישבת ביפו, ודוב מתחיל את לימודיו בגימנסיה הרצליה. תלמיד מצטיין, בוגר המחזור הראשון. מלחמת העולם הראשונה. הוז מתגייס לצבא הטורקי, נשלח לבית ספר לקצינים בקושטה ומשם לסוריה. כאשר מתקבל צו גירוש תושבי תל אביב, הוא עורק מהצבא הטורקי ומשתלב בקבוצה היפואית שנוטלת אחריות על הגנת תל אביב. על פעילותו זו הוא נדון למוות, נמלט, מסתתר עד לכיבוש דרום הארץ על ידי הבריטים. 1919 מתארגנת קבוצת בוגרי הגימנסיה שנודעת בשם ההסתדרות המצומצמת. בתוכה משה שרת, אליהו גולומב ודוב הוז. שלושה חברים שחברותם נשמרת כל חייהם ומתחזקת לימים בקשרי משפחה. הוז וגולומב נושאים לנשים את שתי אחיותיו של משה שרת, רבקה ועדה. לפי החלטת הקבוצה, יוצא שרת לקושטה להכשיר עצמו לתפקיד מדיני. דוב ואליהו יוצאים לעבוד בדגניה. שלושה מעשי רצח של יהודים בידי ערבים מדרבנים אותם לפנות ליצירת כוח מגן יהודי. דוב הוז ואליהו גולומב מתגייסים לגדוד העברי. חלומם שהגדוד יהווה בסיס לכוח הצבאי של היישוב מתנפץ, כאשר הבריטים מונעים מהם להשתתף בכיבוש הגליל ובהגנה מפני פרעות הערבים בירושלים וברחבי הארץ. דוב הוז מחליט שהיישוב זקוק לכוח עצמאי משלו, והוא נמנע עם מייסדי ההגנה, ובין פעיליו עד יום מותו. בתקופה זו הוא פעיל גם בתנועת העבודה, וממקימי אחדות העבודה. 1935 מתמנה לסגן ראש עיריית תל אביב, מאיר דיזנקוף. במקביל, לוקח דוב הוז חלק גם בפעילות הציונית. הוא יוצא למסעות ברחבי העולם, ובעיקר באנגליה. בעזרת הקסם האישי מצליח להחדיר ללב רבים את ההכרה של העם היהודי יימצא פתרון אך ורק בארץ ישראל. חלק נכבד יש לו בהשגת איגרת מקדונלד, ובה חוזרת בה ממשלת עוד מלכותה מכמה סעיפים שהופיעו בספר הלבן של 1930, ולמעשה מאשרת את מחויבותה להקמת בית לאומי בארץ ישראל. כדי לחזק את כוחו של היישוב, הוא פועל ליצירת ראשיתה של תעופה עברית. 1936 הוא מעורב בהקמת חברת אווירון, שרוכשת מטוסים קלים ומשמשת במסווה של חברת תעופה את ארגון ההגנה. אותה חברה מעבירה בשנת 1947 את מטוסיה לרשות שירות האוויר של ההגנה, היחידה שמהווה את הבסיס לחיל האוויר. 1939, מלחמת העולם השנייה, מתייצב דוב הוז לפני הנציב העליון ומכריז כי למרות הספר הלבן יסייע היישוב העברי לצבא הבריטי במלחמתו נגד הנאצים. כ"ט כסלו תש"א, 29 בדצמבר 1940, יום לפני יציאתו ללונדון לפעול למען שחרור אסירי ההגנה בכלא עכו, הוא נוסע לביקור האסירים. בדרכו חזרה לתל אביב הוא נקלע לתאונת דרכים, בה הוא נהרג עם רעייתו רבקה, ביתם תרצה, בת אחותו, גיסתו וחברו יצחק בן יעקב. אחותו נפצעת פצעים קשים. מכל המשפחה נותרה רק הבת תמר. דוב הוז מובא לקבורה בבית העלמין הישן של תל אביב. נמל התעופה שדה דוב שבצפון תל אביב נקרא על שמו של חלוץ התעופה העברית דוב הוז.